אסי, אני לא יודעת, נראה לי הלכנו לאיבוד. אתה בטוח שזה כאן? תירגעי, זה אמור להיות ממש פה. סמטה חשוכה מפחידה 9. תזכיר לי, לאיזה השקה אנחנו הולכים בכלל? בואי נראה. מסיבת ההשקה האמיתית שכל המפורסמים באים אליה, לא רק אסי ורותם. וואי, נשמע מגניב ואמיתי. אימא, אסי, מה זה היה? זה לא היה הבטן שלך? לא, מה? הבטן שלי עושה קולות בסולם אחר בכלל. שלום אסי, קוקוריקו רותם. נהוג לברך בחזרה, קוקוריקו. קוקוריקו? התחלה טובה. אני זיו, תרנגול מבטן ומביצה, וזה השותף שלי, ביקרם, תרנגול הודו. שלום לכם. טוב, אם לא אכפת לכם, אנחנו בדרך להשקה. עדיין לא הבנתם? אין שום השקה. אנחנו ההשקה. מה אתם רוצים מאיתנו? כן, השיר של נטע שלנו. אהבתם? היא עושה שם חיקוי של... תרנגול? כן, אני יודע. כולנו יודעים. השיר הזה השפיל אותנו עד אפר. מאז שהוא יצא אני כל הזמן עם לחץ בחזה אוף. מה יש לכם? נטע מהממת, זה שיר ממש מעצים. מעצים נשים אולי, אבל שם ללעג אלפי שנים של תרבות תרנגולית מפוארת. רק לאחרונה התוששנו בריקוד הציפורים המזוין. מה נעלבתם? כי קרקרה קצת קרקורים? קצת? זה חצי שיר. וזה גם לא קרקורים מקוריים שלה. גנבה את זה מהתרנגולים. מה, מיורם גאון ופולי? לא, כמה תרנגולים שלנו. יש להם להקה, קוראים לה האנשים. מילא היא הייתה הוגה את זה נכון, אבל היא משתמשת במבטא ברווזי בכלל. אני חושבת שזה דווקא ממש צריך להחמיא לכם, שהיא לקחה קצת מהתרבות שלכם, קצת משלנו, ושילבה את זה עם קליפ שנראה כמו סיוט של היצן. נשמע לי כמו הרבה פקה פקה פקה. כלומר, מילים שיש בהן היגיון מסוים, אבל אני לא מסכים עם כל הטענה. הקליפ כבר הגיע למיליוני צפיות, ואתם הולכים לשלם על זה. זה עניין של כסף? אין בעיה. לא, אתם הולכים לשלם בדרך התרנגולית. קרב תרנגולים? יש, יאללה, רותם, אפ על הכתפיים. יא, אני גבוהה! יאללה, עכשיו אתה תעלה לו על הכתפיים, ואתה... קוקו לוויסטה, ריקו. אלק, הם חושבים שזה קרב תרנגולים. רואים שהם לא היו איתנו בגולני. אבי גרם,